אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך, תעשה בשמיים כאן בארץ, את לחמנו למחר, תן לנו היום, ומחל לנו על חובותינו, כאשר מחרנו, גם אנחנו לחיינו, ואל תביאנו לידי ניסיון, תתתנו מהרע, יש גבולות בתוך מערכת החינוך, אחר כך שוב ל-24 או ל-40 שיעשו מה שהם עושים, הוא לא מוכר הרבה מערכת החינוך. אנחנו מסכימים כן את התוכן הרע, ואת יודעת מה, גם מעבר לזה אנחנו מסכימים תפיסה שהיא מעט מדינת.